שלום לכם. בעולם המודרני מציעים לנו כל הזמן לקנות. חנויות מציגות את המוצרים החדשים בחלונות הראווה כדי שנראה אותם ונקנה אותם, ובאינטרנט כל הזמן קופצות פרסומות שמציעות לנו לקנות מוצרים ושירותים. שימו לב, הפעלים להציג ולהציע שייכים לבניין הפעיל, אבל ההגייה שלהם שונה מעט מהרגיל. להציג, הציג, מציג, יציג. וגם להציע, הציע, מציע, יציע. וגם להזיע, הזיע, מזיע, יזיע. אז איך משתמשים בהם נכון? הנה כמה דוגמאות. הבנק מציע הלוואות נוחות. הרשת מציעה אפשרויות רבות לקניות אונליין באתרים רבים. אתרי האינטרנט מציעים מוצרים ושירותים במחירים מיוחדים. בחנויות פיזיות מציעות שנבוא לנסות את המוצרים בתקווה שנקנה אותם, ולא נחכה למשלוח מהאינטרנט. הבנק מציג תוכנית חיסכון חדשה. הרשת מציגה את הבגדים החדשים לעונה הקרובה. אתרי האינטרנט מציגים מידע על המוצרים ועל המחירים שלהם. החנויות הפיזיות מציגות את המוצרים כך שאפשר לגעת בהם לפני שקונים. ומה איתכם? אוהבים קניות או שקניות גורמות לכם להזיע? כך או כך, המשימה הבאה שלכם היא לפתור תרגילים.